מתחתנים, הם רוצים סתם מזומנים. גייצ'ו, אתה לפלף אמיתי עם ציונים. גייצ'ו, יש לך פוטנציאל למזומנים. גייצ'ו אתה חבר אמיתי, כדורסלן עם סך רציני. גייצ'ו דובר כלכלי, איזה כלי. לופי, אתם מתחתנים, זו לא טעות. לופי, תקנו קצת רהיטים עם אחריות. הכרתם מזמן, לפני שנים, באור עקיבא עשיתם מרדפים. טניס בלי רחמים, משחקים. גייצ'ו מסתיים בקורסינים בלימודים. גייצ'ו אתה תותח בפה וגם בקלפים. קורא עיתונים, רואה חדשות, הולך לקארטים בפרסומות. גייצ'ו אתה מקצוען וגם קצת שמנמן. קהל שלנו כבר החשבת הגדולה, ולהתקשב עם מהיום מנסוע בתקשורת יהיה לה עתיד מבטיח. אני יכול כבר לדמיין את המנגינה של הפתיח. יו גל וגל, אני זה מבולבל, רק אתמול נחטף הילד וצמח לו טלטל. חמוד כזה חלק לגמרי מתחת של תינוק, בן 25 עדיין, לא מפסיק לצחוק. על אף פעם שבאוטו התנגש איתו בעץ, או שנחטפו בו בגז ותפוחן פוצץ. טנדר עם אקדח, רודף אחרי. למשטרה הם תזלו, אך האיום לא יתקיים. גל לוקחת לה את גיא בטיול במושבה, ולפרועים משום מקום הופיע על הפרה. עם שאיפות עד השמיים הם יגיעו רחוק, כי והוא זהה ביחד. לא זזו מטור.